נקלעתי למצוקה כלכלית קשה בעקבות גירושים שהשאירו אותי ללא קול ועם שני ילדים קטנים. הייתה לי בעיה עם הבנק שלפני 17 שנה לוויתי מהם 3,000 שקל. ידעתי שאני לא יכולה לעמוד באפשרות הכלכלית להעסיק עורך דין באופן פרטי. תוכנית שכר מצווה מעניקה סיוע משפטי ראשוני במרכזי זכויות לאלפי פונים בשנה וייצוג בבתי המשפט באמצעות עורכי דין המתנדבים בתוכנית. כל חיינו כעורכי דין אנחנו עוסקים במשפט. יש לנו הזדמנות מפעם לפעם גם לעשות חסד. עריכת דין היא קודם כל שליחות חברתית. לקחתי מהבנק הלוואה של 25,000 שקל ולא עמדתי בהסדר תשלומי החוב לבנק. עלת הייתה במצב כלכלי לא פשוט, התנהלו נגד תיקי הוצאה לפועל רבים. לא היה לי את הכוחות לא הנפשיים ולא הכלכליים להתמודד משפטית מול הבנק. פתאום דופק לי שליח על הדלת, אני פותח את הדלת, הוא אומר לי, הנה זה הזמנה לבית משפט, תו תביעה. רציתי לקחת את כל התיק הזה של הגירושים, כל המסמכים שאספתי וצברתי וידעתי שאני אצטרך ולתת אותו למישהו אחר שהוא יטפל בזה. שמעתי על שכר מצווה ופניתי אליהם. על פי הנתונים שקיבלנו מהנהלת בתי המשפט, 78% מהמתדיינים בבתי המשפט השלום במדינת ישראל מגיעים ללא ייצוג. מה שאומר שבהכרח זכויותיהן תיפגענה. זכות הייצוג הוכרה על ידי ערכאות השיפוט כזכות על יסוד. זאת אומרת שבלעדיה אין אפשרות לעשות משפט, בוודאי לא צדק. ולכן בצד הזכות הזאת קיימת החובה שכל מתדיין במערכת המשפטית יוכל להיות מיוצג גם אם אין לו את היכולת הכלכלית לשאת בעלות. בעל דין בלתי מיוצג הוא בדרך כלל בעל דין מפסיד. כשענת הגיעה אליי לראשונה למשרד, ראיתי לנגד האישה אינטליגנטית. יחד עם זאת, היא הרגישה חוסר נוחות מכל המצב שהיא נקלעה אליו ומהטיפול שהיא נזקקה לו. הם לא ידעו שהם למעשה שולחים אליי את המלאך הגואל. באתי לשם כאילו איזה מלאך משמיים קיבל אותי. קודם כל הרגיע אותי, הייתי מאוד לחוץ. ופתאום היה לי אוויר, כאילו מישהו נתן לי איזה כוח. אנשים מגיעים אלינו באמצעות הקו החם של התוכנית. הקו פועל 9 שעות ביום, 5 ימים בשבוע, והוא מאויש על ידי סטודנטים למשפטים הדוברים 5 שפות שונות. שכר מצווה שלום, במה ניתן לעזור? בתוכנית מתנדבים עורכי דין מכל רחבי הארץ. הם מעניקים לפונים טיפול מקצועי ומסור. זה מחמם את הלב לשמוע את הסיפורים שלהם, אודות הסיפוק הרב שהם מקבלים מהעזרה לאותם פונים, ובעצם משנים להם את החיים. אחד הדברים הראשונים שאנחנו צריכים לעשות במסגרת התפקיד שלנו, זה לעזור לבני אדם. כשאני רואה את התמורה הרגשית שאני מקבלת מלקוחות, בייחוד כמו דורית, אני מבינה שזה פועלו של עורך דין באמת. יש אנשים כאלה שמוכנים לעזור, ובלי כסף. ומוכנים לעזור לך כי אתה צריך וכי הם רוצים, לא כי הם חייבים. פעולה של תוכנית שכר מצווה היא בכך שהמתנדבים שלה מגיעים לשטח. הם מגיעים אל מרכזי אוכלוסייה מוחלשת. יש לנו היום כ-50 מרכזים ברחבי הארץ, החל מהצפון וקלה בדרום. למעלה מ-1,500 תיקים בשנה מועברים על ידינו ללשכה לסיוע משפטי, ואנשים זוכים לייצוג משפטי על ידי עורך דין כשהם לא ידעו שזו זכות שמגיעה להם. פרויקט שכר המצווה של הלשכה הוא תוכנית הדגל שלנו לשליחות חברתית של עורכי הדין בישראל. הפרויקט מתנהל ומתפתח בקצב מתמיד. לאחרונה, לאחר שביססנו מעשית את הפרויקט, תיקנו את חוק לשכת עורכי הדין באופן שכיום לשכת עורכי הדין תמיד תנהיג פרויקט חברתי למען החברה באמצעות תוכנית שכר המצווה. התוכנית הזאת, היחס האנושי שקיבלתי מהאנשים האלה, זה מה שנתן לי את הכוח להמשיך לחיות. זה סיפור אחר לגמרי, שאני בא לבד או שאני מיוצג על ידי עורך דין. בעקבות הטיפול המקצועי והמסור של עורך דין איתן עוזר, היום התחלתי את החיים שלי מחדש. חשוב לנו להגיע לכל מי שזקוק לייעוץ משפטי ולא יכול לשלם עבורו, ובעיקר לאוכלוסיות מיוחדות
כמו העולים מברית המועצות לשעבר, יוצאי אתיופיה, האוכלוסייה הערבית והבדואית ובאוכלוסיית העובדים הזרים והפליטים. על מנת לסייע לפונים במימון ההוצאות הנלוות להליך המשפטי, הקמנו קרן תרומות של ציבור עורכי הדין. אני פונה לעורכות הדין ולעורכי הדין בישראל. תלו חלק בפרויקט החברתי האדיר הזה. הוא טוב לנו כאנשים, הוא טוב לנו כאזרחים טובים, בוודאי מצוין לנו כעורכי דין.